ברכות, מעשרות, שבת, חלה, סוכה, בבא מציע, עבודה זרה, יבמות, קידושים, פרה אדומה, זבחים, מקוואות, שבועות. כל המים האלה היו בעצם מקווה, התורה הגדירה אותם בתור מקווה. כל המים האלה ביחד, והוא קרא לזה ימים, בסדר? אז בעצם הים הוא מקווה אחד גדול. זאת שיטת רבי מאיר. וקיבלו ממנה חיים כמי. מה שגורם להגיע ללימוד בכל יום הוא הרצון ללמוד משנה ולגמור את הש"ס. אני אוהב להגיע ללימוד בגלל שיש אווירה מיוחדת וניגון מיוחד של המשניות שאנחנו משננים. זה אווירה, כיף להיות עם חברים. הם התבצרו במקום אחד ואז זה הופך להיות מקווה. יפה מאוד, זה טובל מהיר. ותכלית האמת היא כל צדדיה. אלישע בן אבויה אומר, הלומד ילד למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר חדש. אין תחליף ללימוד שהוא בגיל הצעיר של הילדים. זה נכנס להם עמוק עמוק ללב. סיירת הש"ס זה קבוצה חדשה מלפני שנתיים, שהוקמה בתור חלק מהתלמוד תורה שלנו, תלמוד תורה מאירי חיים. המחשבה הייתה איך מוסיפים תורה ביישוב. בהתחלה תלמוד תורה היה ליום בשבוע, אחרי זה יומיים בשבוע, 3 ימים בשבוע. אמרנו, האם יש אפשרות שיהיה פה לימוד כל יום, ילדים יבואו ללמוד כל יום? היינו רצים ורצים ורצים, ונשבים בקסמה לפניה. אז זה עלה הרעיון של לפתוח קבוצה שפשוט תרוץ על ש"ס המשניות במטרה שהם יסיימו אותה. והנה, ברוך השם, אנחנו ברגע מרגש הזה שהנה הגיעו, ברוך השם, אחרי כל כך הרבה עמל והתמדה לסיים את הש"ס. כל יום באותה שעה אנחנו מגיעים. בהתחלה יש זמן לדבר ולצחוק, אנחנו קוראים לזה פטפוטים. אחרי זה אנחנו משננים משנה, הרב מסביר אותה, ואחרי זה יש זמן לשאול שאלות. יש מנגינה מיוחדת להתחלה של פרק ולסוף, ומסיימים פרק ביום או יומיים. מה שגורם לי להגיע כל יום לקבוצה זה קודם כל כדי ללמוד תורה ולגמור את הש"ס. זה ממלא לי את הזמן במשהו טוב. לא משנה אם יש להם מחנה של בני עקיבא, אם יש להם טיול שנתי, אם יש להם משהו מיוחד בבית הספר. בטיולים היו מדפיסים לנו דפים עם הפרק שאנחנו היינו לומדים. היינו לומדים את זה באוטובוס, במסלול. זה מלמד התמדה בצורה, לא מלמד התמדה, אלא פשוט בלעשות התמדה. אנחנו מסכת כלים. למדנו על סוגי כלים שמקבלים טומאה, סוגי כלים שלא מקבלים טומאה. חבר'ה, זוכרים מסכת שבת, פרק א', אנחנו בעצם מדברים על רשות הרבים ורשות היחיד. 3, 4 ב. הביאו על גבי כלים, על גבי ספסל רבי, מה אומר הרי, וכמו שהיה רבי עושה, אומר הרי, ונגמר, ובלבד שלא יפיל על גבי הספסל. עזרת נשים. אתם זוכרים איך קוראים לחלק הפנימי יותר? הרב, מה זה עכשיו לידת חורף? מעיין או מי גשמים? אל תשכחו, מחר, שבת, נפגשים באיזו שעה? 4:30, בסדר? מה זה להדיח? מה זה להדיח? לשטוף, מדיח כלים מה עושה? בן אדם עלה למעלה. זה משמח מאוד מאוד כל הורה לדעת את זה שהבן שלו חווה מתיקות תורה בצורה קבועה. זאת אומרת, זה לא איזשהו פעם אחת הוא שמע שיעור שהוא אהב אותו, אלא יום יום הוא הגיע לבית המדרש בשמחה. כל פעם שאנחנו גומרים סדר, אנחנו עושים אירוע גדול. עשינו סדר מועד, אנחנו נסענו לווטרטראק, ואז אחר כך נסענו לירושלים לרב עמר, ושם הוא דיבר איתנו, בירך אותנו, ונתנו לנו איזה ספר כזה. בעזרת השם, ודאי תגדלו ותהיו תלמידי חכמים גדולים. אתם מתמסרים, השם נותן עוד ברכה ועוד שפע. כשסיימנו את סדר נזיקין, אז הלכנו לבית של הרב, והגיע דיין שהסביר לנו מה הוא עושה וזה. גמרנו את קודשים, אז עשינו סיום בין כל הבכורות בערב פסח. חלק משמעותי מההצלחה של הילדים זה גם ההורים שדוחפים אותם מהבית. הבן שלי כל כך לא רצה להפסיד את הלימוד, שגם כשהיינו נוסעים ולפעמים אין ברירה וצריך לנסוע, אז הוא היה מתקשר מהדרך, הרב ברק היה שם אותו בפלאפון על רמקול,
אני מכיר פה הרבה מושגים, כאילו, ודברים שבחיים לא נלמד בבית ספר, כמו למשל שחיטות, בחיים לא למדו את זה בבית ספר. הכמות ידיעות שלהם בהמון דברים, בהמון חלקים שלמים בתורה, הכמות ידיעות של הבן שלי בכיתה ז' עולות על שלי. יש לי מה ללמוד ממנו. לפני 4 חודשים עשיתי ניתוח, עשינו את התלמוד תורה בבית שלי למשך שבוע. ומרגיש כאילו מתייחסים אליי ואוהבים אותי. אני תמיד אוהב כל בוקר לבוא. זה נותן לי כיף לבוא. אני אוהב את ההפתעות שמדי פעם הרב זורק לנו אימונים תשובה או משהו. אורי, שכוח, להביא, יישר כוח, סיימת פרק ו', כל הכבוד. לא לשכוח לשמור את הכרטיסים. נגיד ונעשיס בזאת התורה, כי לנו עוד זהורה. מה שלומכם? נגיד ונעשיס בזאת התורה, כי... אנשים מהיישוב נכנסים לקפל את התפילין, פתאום בדיוק בכיתה שאנחנו לומדים בה, ורואים את החבר'ה משננים ולומדים, ורואים את החיוך שזה עושה להם על הפנים. היה כאן הרבה מאוד כל לימוד תורה שהתלמוד תורה והסיירת בעיקר הביאה ליישוב. זה השביל שמזכיר שהאור בעבר הקיר אור חדש וסנדר. אני לוקח איתי ללמוד 3/4 שעה כל יום משנה, בלי נדר. אני לוקח פה להמשך שכמו בסיירת אנחנו משקיעים כל יום מגיעים ולומדים, אז בכל דבר להשקיע, ללמוד. מה שאני לוקח איתי להמשך זה התמדה בלימוד התורה. ההתמדה הזאת, השייכות הזאת, הקישור הזה לקבוצה שהיא סביב לימוד תורה, באווירה טובה, בשמחה, מתוך רצון, מתוך, אפילו הייתי אומרת הנאה. אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד בונה את הנפש, והוא גם בונה את הציבור לתורה. ובעזרת השם אנחנו מקווים שזה ימשיך ככה, שיהיו פה הרבה סיירות, שאנחנו בזכות הילדים שלנו גם נתגדל. לראות את הילדים זה עושה חשק להצטרף להצלחה.